גם ללייב. אז נשים את הידיים באמצע החזה ולקחת רגע שאיפה ונשיפה. ובואו נבחור לעכשיו לשחרר את כל מה שהיה לפני הרגע הזה, וגם לשחרר דאגות, שליטה, פחדים, שאלות על מה יהיה. ובואו ברגעים שאנחנו ביחד נבחור להיות כאן ועכשיו, ברגע הזה שאתם שמים לב לנשימה שלכם, לאוויר שנכנס ויוצא, וגם להגיד שלום ללב. Right, להתייחס שנייה ללב. ומהתדר הזה, מהמקום הזה, אנחנו במקום שהמיינד הוא שקט, שאנחנו יכולים להתחיל לשמוע, לתקשר, ואז אנחנו יכולים גם לקבל את המסרים. והקלף זה כלי של תקשור, ואנחנו נבדוק מה המסר לשבוע הקרוב. אוקיי, אולייט. אז הקלף שקיבלנו זה White Tara, שזה רגישות, אוקיי? שאנחנו כרגע נמצאים במצב מאוד גבוה של רגישות. אנחנו מאוד מאוד רגישים לכל מיני דברים. אנחנו רגישים לרעשים, אנחנו רגישים לאוכל, אנחנו רגישים לסביבה שיש הרבה אנשים, וזה רק עכשיו מגביר הרגישות הזו. אז הקלף הזה מציע להימנע מקשרים עם אנשים שכרגע לא שמים אתכם במקום שקט, אוקיי? זה לא אומר שזה לתמיד. אנחנו גם חוזרים, יכולים לחזור לכוח הפנימי, לאיזון הזה, ואז שוב פעם לפתוח יחסים עם אנשים מסוימים. אבל כרגע, איפה שאתם נמצאים בחיים, מאוד חשוב להימנע ממצבים עם אנשים שאתם קצת יותר רגישים, אוקיי? לשמור ולגן על עצמכם. סביבה, אוקיי? גם סביבה שאנחנו נמצאים בו, אם הסביבה מרגישה לכם, נגיד אתם באים לאיזשהו, לא יודעת מה, מסעדה או חנות, או אתם הולכים ברחוב, הרעש is too much, תחצו את הכביש, תיקחו את הכביש השקט יותר. גם סיטואציות וגם כימיקלים כרגע, בגלל שאנחנו רגישים מבפנים, אז אנחנו גם רגישים מבחוץ. אז גם דברים שאתם כרגע, אז אני מזכירה, זה קלף השבוע, הדברים שאתם שמים על האור, הדברים שאתם מכניסים לגוף, יש פה רגישות מאוד מאוד גבוהה אצל כולם, ואנחנו צריכים להגן ולשמור על עצמנו. אני אמשיך בלקרוא את המסר. So as you've purified your inner world of thoughts, actions, and intentions, אז בזמן הזה, כל השבועות האלה, אנחנו גם עבדנו על לטהר ולנקות את החלק הפנימי שלנו, את המחשבות, את הפעולות, את הכוונות. זה ממש טבעי שאנחנו נרצה את זה גם מבחוץ. אני מדברת על זה המון, כי הרבה אנשים שואלים אותי איזה אוכל אני אוכלת, או מה התזונה שלי, ואני יכולה להגיד לכם שכמה שיותר אנחנו מנקים את הבפנים, אז אין צורך, אני מדברת ספציפי על אוכל עכשיו, אין צורך למלא את עצמנו באוכל מנחם, אוקיי? הרי מתי אוכל נהיה משהו שיכול להזיק לנו? שזה ממלא משהו שאנחנו חושבים שחסר בנו. Okay. אז כשאנחנו מתנקים מבפנים, אז אנחנו גם בוחרים בדברים, אנחנו גם מודעים למה שאנחנו אוכלים, אנחנו נוכחים בזמן שאנחנו אוכלים, ואנחנו מודעים במה שאנחנו מכניסים לגוף, כי אנחנו מרגישים טוב ואוהבים את עצמנו. אז הכל הסביבה זה בהתאם, כולל מוצרים שאתם משתמשים.
אני 99% מהמוצרים שאני משתמשת זה מוצרים טבעיים, אוקיי? זה לא בגלל שקראתי על זה, זה לא בגלל שמישהו אמר לי שזה הדבר הנכון, זה בגלל שניקיתי את הבפנים שלי, אז אני מתאימה את הבחוץ בהתאם. זה משהו שאני נמשכת אליו. זה בא מהפרח, זה לא בא ממעבדה. זה משהו טבעי אצלי, אני רוצה להיות מחוברת לטבע, right? אז זה גם משהו להתחיל לשים לב אליו השבוע. So this is to acknowledge your heightened sensitivity, okay? הרגישות המוגברת שקיימת אצלכם, וזה ממש אמיתי, כי מה שקרה, אנחנו הורדנו שכבות, ושאנחנו מורידים שכבות, אנחנו יותר רגישים, רגישים למגע, right? זה לא משהו שלילי להיות רגישים, זה מצחיק, העולם, ה-society, הסביבה, גורמת לנו להתנצל על הרגישות שלנו. אוי, סליחה, אני בוכה. אני מעבירה ריטריט עם אנשים בוכים ומתנצלים על זה. וזה כל כך הפוך. וואו, כל הכבוד שאתם מצליחים להיות רגישים, וכל הכבוד שאתם מרגישים רגשות. וואו, right? כי רוב האנשים, רוב, כולל אותנו שלפני שעשינו את העבודה, אנחנו שמים מגנים, אוקיי? Okay? שמים כל מיני שכבות להגן על עצמנו. לא רוצה להרגיש, כי אם אני ארגיש אני אפגע. אני פוחדת להרגיש רגשות. Right. ואנחנו היום צריכים להתעורר לעובדה שאנחנו אנשים רגישים. וזה מדהים. אנשים רגישים הם אנשים שהכי קל להם להגיב ולראות את המציאות שקיים בהם. לדוגמה, אם אתם מחוברים לרגישות שלכם ויש רגישות גבוהה ואתם הולכים עושים דיקור, מה חתך יכולה לשנות לכם את הכל, right? מה חתכת בנקודה אחת ישר יגיב וירפא את הדבר שאנחנו הכנסנו את המחת מתחתחילה, אוקיי? כי אנחנו מאוד נקיים מבפנים ורגישים לזה, אנחנו מרגישים את זה. להשוות למישהו ששם את השכבות, אז הוא בכלל לא יגיב לדיקור. מה זה דיקור? זה בכלל לא עובד. וכמה מכם עשיתם דיקור, and you're like, וואו, כמה זה עובד, כאילו, יותר מתרופות, שגם זה אני לא נוגעת, כי אין צורך. אני לא נוגעת בתרופות, כמו אקמול וכל אלה, כי אין צורך, יש לי אופציות אחרים. I don't need that. אז למה לא בתקופה הזו? וזה מה שבדיוק הקלף מבקש, כרגע, תתייחסו לרגישות שלכם, אוקיי? קצת חמלה גם. אז אנחנו הורדנו מלא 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 שכבות שעצרו אותנו מלהתחבר לכוחות שבנו, אוקיי? Our spiritual awareness, המודעות הרוחנית שבנו. I mean, כל השבועות האלה, כל לייצר את ה-sacred corner שלנו בבית, התקשור, your guides are watching you, המדריכים הרוחניים שומרים ומגנים עליכם. I mean, we've been getting קלף אחרי קלף אחרי קלף אחרי קלף לחבר אותנו לגבוה. ועכשיו גם להיות מודעים שאנחנו רגישים. עכשיו זה מתחיל, עבדנו מבפנים, עכשיו מה קורה מבחוץ? מה הדברים שאנחנו מאפשרים להתקרב אלינו? אוקיי? Okay? דיברתי על אוכל, דיברתי על מוצרים, יש גם אנשים. יש אנשים, וזה לא אשמתם, כן? כי הם נמצאים איפה שהם נמצאים, אז אי אפשר להאשים מישהו אחר, אוקיי? אנחנו רק אחראים על עצמנו. אז אם אתם מודעים לרגישות שלכם, ואתם נמצאים בסיטואציה שלא מרגישה נעימה, ואתם נמצאים בסיטואציה שלא מרגישה נעימה, תסתובבו ותצאו משם. או אם אתם יודעים שאתם תרגישו לא נעים שם, אוקיי? אז לא ללכת לסיטואציה הזה. שאולי ברגעים שאנחנו יותר בסנטר ומקורקעים יותר, right? אז אנחנו יכולים להיות במצב הזה בשביל ללמוד, לגדול, whatever. אוקיי? הקלף הזה אומר שהשבוע, just take it easy. לא לשים את עצמכם במצבים שאתם יודעים ייצר לנו קונפליקט או טריגרים. כי אנחנו מאוד מאוד רגישים. אוקיי, okay. Now you're on the path of ascension, which calls for your heightened awareness. אנחנו בדרך ל-enlightenment, אנחנו בדרך להיות במקום הכי גבוה שאנחנו יכולים להיות. שאנחנו חיים, חיים.
ללא סבל, פחדים, חרדות, אוקיי? אנחנו חיים חיים של איזון, אהבה, שלווה. ואני יודעת מה כולם חושבים. כל הדברים האלה קורים מסביבנו, איך אני יכולה לחיות ללא חרדות, ללא סבל, לא. אוקיי, אז אני חוזרת על זה מלא מלא פעמים. זה לא אומר שאנחנו לא מודעים למה שקורה. וההפך, רגישות מרגיש, יודע להרגיש, יודע להעביר את הדברים דרכם. אוקיי, לא פוחד מזה. לא נשאב לתוך הפחד. אוקיי, לא נשאב לתוך חדשות, לא נשאב לתוך העצב. מרגיש, מודע לזה. Okay, that's sensitivity. So you are on the path, and with this awareness, עם המודעות הזו, מגיע שלב קצת יותר גבוה של הרגישות. Okay, לדברים שהם impure, לדברים שהם לא טהורים וharsh, שהם קשוחים. חדשות, do not watch this week. לא לקרוא חדשות, לא לראות חדשות, לא להישאב לתוך דברים שאתם רואים באינסטגרם, אוקיי? We know it's happening. ועכשיו אתם באובר רגישות, זה לא, אני לא רוצה לקרוא זה over, it's a heightened רגישות. זה רגישות מוגברת. הדברים האלה לא יעזרו לכם, ולא יעזרו לאף אחד מסביבכם, ולא יעזרו למצב המדיני, אוקיי? מה שכן יעזור, זה אם תקשיבו ותהיו קשובים לעצמכם. ותשימו לב לרגישות שבכם. So, with this, okay, your body, הגוף שלכם, is a trustworthy instrument of measurement of your tolerance level. Okay? הגוף מדבר. הוא יודע. תקשיבו לגוף שלכם. אם משהו מרגיש לא נעים בבטן, הוא כנראה לא נעים, ואתם לא אמורים להיות במצב הזה. אם משהו שאתם קוראים ומתחילים לקרוא את הכתבה הזו עוד ועוד ועוד, וזה מרגיש לכם עוד ועוד ועוד מוגבר בגוף ולא נעים לכם ועושה כאב ראש וכתפיים ובחילה וכאב ובטן, cut it out. אם הבן אדם הזה, אני לא רוצה להגיד גורם, אבל triggers in you, אוקיי? מפעיל בכם רגשות שגורמים לכם להרגיש לא ראויים, לא מספיק. ושוב פעם, זה שלנו, זה לא הם גורמים לנו להרגיש ככה. זה אנחנו are triggered by it, okay? הם מפעילים את זה בנו. Walk away from that situation כרגע. כי אנחנו באקסטרה רגישות, תראו את המצב שלנו. איפה אנחנו נמצאים? מה קורה מסביבנו? אני לא צריכה לקרוא חדשות ואני מרגישה את התדר הזה. כן? כולם יודעים, כולם מרגישים. כולם. אז להתייחס ולאהוב את הרגישות שבכם. לא לנסות להיות tough right now, right? So, steer clear of that which your body signals you to avoid. הגוף שלכם מדבר אליכם. It says, nope, don't go there. יואו, אני מרגישה כל כך עצובה, אני חייבת שוקולד. No, no, no chocolate. Hands on heart, לנשום, לאהוב. Okay? אנחנו אקסטרה רגישים עכשיו. It's not the time. Now, take excellent care of your body, and it shall serve you well. למי זה יעזור אם אנחנו נהיה חס וחלילה חולים, right? או לא נוכל לתפקד כי הגב שלנו פה, ואנחנו כל הזמן בכאבים. למי זה עוזר? איך אנחנו יכולים to shift things, right? להתייחס לגוף, כי גם דברים רגשים שאתם חווים משפיע על הגוף הפיזי. So some meanings of the cards. Acknowledge and honor your sensitivity. זה מה שאמרתי מקודם, אוקיי? Okay? תתייחסו לזה. לא להגיד, אוף, רגישה אני, יואו, יאללה. Right? No. אני ממש רגיש ורגישה כרגע. לתת לזה מקום. וואו, כאילו, הדברים שאנחנו עוברים, אם אנחנו לא רגישים, אז משהו פה אנחנו חוסמים, כן? אז כולנו רגישים כרגע, וזה בסדר. Okay, אז honor that, תטפלו בעצמכם. Take steps to protect yourself from negativity, okay? אנחנו ממש צריכים להסתובב ככה עכשיו בעולם ולעשות כזה, no, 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 לא קורא את הכתבה הזו, לא נשבת לשיחה הזו, לא הולכת לפגוש את החבר או חברה הזו, no, okay?
השבוע אנחנו מתנקים מהדברים האלה שגורם לנו הרגשה שלילית, אוקיי? כל דבר שגורם לנו לא להרגיש בשקט שלנו, do not let it in, אוקיי? Avoid chemicals, דברים כימיקליים. גם מוצרים בבית, אני יכולה להגיד לכם שחצי מהמוצרים שלי בבית הם מוצרים טבעיים, ויש תקופות שאני רק משתמשת בהם כי אני לא מסוגלת, אני כל כך רגישה לכימיקל. יש תקופות שאני פחות, אוקיי? אז עכשיו, בשבוע הזה, תנסו להימנע מדברים כימיקליים. Steer clear of situations with loud noise, רעשים מאוד חזקים, אוקיי? Crowds, שיש מלא מלא אנשים. Violent media, מדיה שהיא חדשות, אוקיי? And other triggers. והטריגרים שלכם, אתם יודעים, אתם יכולים גם לרשום לי מה הדברים that you know ואתם בוחרים לא להישאב אליהם השבוע, אוקיי? אני אשמח לשמוע. טוב, אני רואה שכתבתם פה באינסטגרם, אז אני מתייחסת. רגע, רגע. אוקיי, there we go. הבאתי את כולם באינסטגרם. הנה אתם. אוקיי. Let us see. מישהי כתבה משהו ואני לא רואה מה שכתבת. טוב, אם את רוצה לכתוב, את האובר רגישות. מה, אבל החברה לא תמיד מקבלת את זה בכזו רגישות, את האובר רגישות. אנחנו לא צריכים שהחברה תקבל את זה, right? אנחנו יכולים להיות ברגישות שלנו, אוקיי? Okay? And be עם הרגישות שלנו. זה בדיוק המקום הזה, לכבד את זה. לדעת, פה באה המילה גבולות, להגיד גם לא מתאים, to walk away from it, לקחת זמן לעצמכם, אוקיי? אנחנו לא כאן בשביל לקבל את האישור של אחרים. וההפך, אני חושבת שהם... אני לא יודעת מה בן אדם יכול להגיד לכם על זה, שיכול, אני לא מבינה מה, מאיפה, מאיפה זה בא, על מישהו מקבל או לא מקבל, כי אומרים לכם משהו? את כזו אובר רגישה? Okay, yeah, I am. Thank you. אני מאוד רגישה. אני יודעת להרגיש דברים. אני רגישה לנביחות של זורו. בוא לפה רגע, בוא אליי. זורו. בוא אליי, אין שם כלום, בוא אליי. בוא אליי, בוא, שב. שב, אוקיי. בוא נראה. למשל, לא... רגע, הנה כתבתם פה. למשל, לא להסתכל במדיה, לא רק חדשות, אלא גם באינסטגרם, לראות חופשות ארוכות, פן כזה של אנשים. אוקיי, שלפעמים גורם להרגיש שאני פחות ולא עושה כלום וכלום. הבנתי, כן. כאילו נהנים. כן, כל מה שמדבר אליכם. אז יכול להיות שאם זה לראות חופשות של אחרים וזה עושה לכם לא טוב. אז נכון? לדעת להגיד לא. יש פה את המשחק של הגבולות בתוך הדבר הזה. יש פה גם את ה-desire. כאילו אנחנו, יש לנו מין משהו ששואב אותנו. שואב אותנו לסיטואציה עם בן אדם שהיינו יוצאים איתו ואנחנו כל פעם נמשכים לזה ואנחנו יודעים שזה לא עושה לנו טוב, או לראות את, את האינסטגרם של הבן אדם הזה שאנחנו ממש מקנים וזה עושה לנו לא טוב, אנחנו נשאבים לכל המקומות האלה וגם חדשות. אז כל הדברים האלה זה גם לדעת to stand your ground, ואתם יודעים את זה היום, כי אנחנו עושים המון עבודה על זה. אוקיי, אומרים איך את יכולה לא לשמוע חדשות. אומרים איך את יכולה לא לשמוע חדשות. זה, אתה שואל, שואלת, איך אני יכולה לא לראות חדשות? אני לא רואה חדשות כבר יותר מעשור. It is possible. זה ממש addiction, החדשות. לפעמים אני בסוג של ציפייה מאחרים להיות רגישה כלפיי וכלפי הסיטואציה מסוימת כפי שאני רגישה לזה. Yeah, ציפיות, תזרקו, תקחו את הציפיות שלכם ותזרקו את זה לזבל. ציפיות is no good for nobody. אפס ציפיות, בוא נתחיל מהמקום הזה, שאנחנו לא נצפה
משום בן אדם ושום דבר ו-nothing, אוקיי? לא לצפות. That's the recipe, המתכון for disaster, ציפיות. אוקיי, אז אני אתחיל עם זה. ונכון, אז אנשים יכולים להגיד, אתם יודעים כמה שמעתי בחיי שאני אובר רגישה וכל מיני דברים, כן? אם זה אנשים בעבודה שהייתי בו, אם זה בני זוג, אם זה משפחה, אם זה זה. אבל ברגע שאני owned it, את הרגישות שלי, אני לא שומעת את זה יותר מסביבי. יש משהו בקבלה של הרגישות של עצמנו, אוקיי? שגורם איכשהו, magically, לאנשים לא להגיב כמו שהם מגיבים. וגם אם היו מגיבים היום, כבר לא, I don't really care, you know? כאילו כבר לא אכפת לי אם מגיבים או לא. גם אני לא רואה חדשות כבר עשור. Yeah. Pointless. אנחנו חיים פה. אתם יודעים, ההורים שלי בניו יורק רואים חדשות, כי הם רוצים להרגיש חלק מפה. אנחנו, we are here. We know what's happening, okay? לא רואה חדשות ואנשים בביקורת איך אני יכולה. בביקורת? לא רואה חדשות, אוקיי. איך אפשר לא לראות חדשות? זה השאלה? I mean, you just לא רואים חדשות. ככה לא רואים חדשות. זה פשוט להחליט. אתם יודעים, אנחנו, אף אחד לא שולט בנו. אף אחד לא שולט בהחלטות שלכם. You know that? Yeah. בואו נראה מה עוד. קורת עליי. Yeah, נכון. אז אנחנו לא מבקרים את עצמנו. אז זה הכל קשור ליחסים שלנו עם עצמנו. וזה מעניין כי אני רואה פה יותר תגובות על איך אנשים מגיבים אלינו על הרגישות הזו. ופחות איך אנחנו מתמודדים עם הרגישות. שזה קודם כל מעולה כי כולכם מחוברים למקום הזה שאתם רגישים. הקלף הזה אומר, now own it. Ownness. הנה, אנחנו פה גם בזום, גם באינסטגרם. אני יכולה להגיד לכם שיש פה מלא, עוד מלא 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 אנשים גם שיראו את זה אחר כך, שיגידו, וואלה, גם אני מאוד רגיש, גם אני מאוד רגישה. אוקיי? אנחנו כולם מזדהים אחד עם השני. בואו נראה כאן. גם אצלי ממש דומה, אצלנו מזל סרטן, קיבלנו מתנה של רגישות. פעם דיברו עליי כאילו זה נמוך וחלש, היום אני מבינה שזאת עוצמה וחוזקה, נכון? כל הסביבה נהנית מזה לגמרי, כי מצליחה להיות אמפתית ויכולה לעזור להם. יס! כשהבנתי, הבנתי שזה פנטסטי. אמייזינג! יס! תודה על השאר הזה, זה כל כך... נכון, כי שאנחנו מודעים לרגישות שלנו, ואנחנו רגישים לרגישות שלנו, אנחנו גם רגישים כלפי אחרים ויכולים להיות שם כלפי אחרים, יכולים להיות שם בשביל אחרים, יכולים לראות אותם. How nice is it to be seen, right? אז גם להיות את הבן אדם שיכול לראות, right? חמלה. It's just such a beautiful thing to have. אז own your רגישות, own your sensitivity. באמת שכל יום השליליות מציפה את הראש. אוקיי, אבל שם אנחנו עושים את העבודה הזו, right? לכן אנחנו כאן. לכן יש את כל הקבוצות האלה וכל התכנים וכל המדיטציות שלא רק אני, אבל כל כך הרבה אנשים כמוני פשוט מוציאים לרשתות, קבוצות, הכל בשביל לתמוך במקום הזה שלא יהיה את הרעש. בראש. הנה עוד מזל סרטן, צריכות לעשות חגיגה ביחד ביולי, נכון? מתי יום הולדת שלכם? אני ב-12 ליולי. מזל סרטן. לי קשה על הביקורות עליי שאני רוצה להתנתק כי אני רגישה. בסדר, אז ירדן, לעשות קצת עבודה על זה. Right? ביקורות, למה אנחנו רגישים לביקורות? כי אנחנו לא מרגישים מספיק, right? אנחנו הרבה פעמים מגדירים חלק מאיתנו, ממה שאנחנו חושבים שאנחנו, אנחנו מגדירים את עצמנו איך שהסביבה רואה אותנו. ושם זה העבודה הפנימית שאנחנו צריכים לעשות, אוקיי? האמונות המגבילות, הדברים שאנחנו כל כך מאמינים, שאחרים רואים, איך הם רואים אותנו, ואנחנו כולה...
וואו, כמעט כולם סובלים מזה, באמת, שהם כל כך מושפעים מאיך שרואים אותם. אבל ברגע שנראה את עצמנו, ברגע שנתחבר לעצמנו, ופה זה גם הרגישות, ברגע שנהיה רגישים כלפי עצמנו ונטפל בנפש שלנו, right, בגוף שלנו, אז אנחנו נתחיל גם לקבל את עצמנו ולאהוב את עצמנו. ואז זה לא משנה מה אומרים, ההפך, אנחנו מצליחים להפיץ אהבה. And this is the work. תודה לך שאת משתפת. אפשר להסביר למבקרים שאחרת ממש זה עושה לי רע וזו הגנה על עצמי. בסדר, אנחנו נרחיב גם על השיחות. גם אתם יכולים להסתכל על קלפי השבוע אחורה. ולהבין גם את התהליך שקרה כאן להגיע למקום הזה. אורייט, אני אקרא פה בזום. 22 לשביעי, 11 לשביעי, אבא שלי ב-12, ייי, קנסרס. טוב, אז תודה לכולם. בטי, את רוצה להגיד שלום? בטי? בואי. בואי, בטי. נגיד בטי מאוד עצבנית עליי, אבל אני לא לוקחת את זה אישי. יש לי גם ילדה בת 13 שכל הזמן מבקרת אותי. I don't care, I still love her, and I still love little Betty. בטי, בואי אליי, בואי. בואי. בואי, יוני. למה את לא נובחת עליי? אני נוגעת בך ואת לא... הנה אני אראה לכם את little Betty. בטי, בטי תגידי שלום. בואי. בואי, יוני. בואי. בואי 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 תגידי שלום. בואי, יש פה חברים. אתם רואים את פדי? אוקיי. All right. That's Betty love. That's the way Betty loves me. ואתם יודעים, אתם תפגשו אנשים כמו בני. וזה בסדר. כי רק אנחנו אוהבים. נכון, אני אוהבת אותו. Yes, I still love you. I still love you. יפה שלי. טוב, אז שיהיה לכולם שבוע עם המון רגשות, ותיתנו לרגשות להציף. Right? Let them come out. אני פוגשת אנשים ברחוב, שאולי הצטרפו באיזה ריטריט או סדנה או משהו. היום פגשתי מישהי, והיא פשוט ראתה אותי והתחילה לבכות. והיא אומרת לי, אני פשוט רואה אותך, וזה מאפשר לי לבכות. Right, this is what being sensitive is about, כי אני רגישה ומכבד את הרגישות שלי, אז זה מאפשר לאחרים להיות במקום הזה. הנה, יש פה עכשיו תגובות על בטי. בטי בו. Yeah, she's the best. ממש בטי בו, כן. אז תודה לכם. So, let's pray for a quiet week. ואתם כולם מוזמנים, אני עושה שיעור פתוח ביום שישי במגדל אור, שיעור יוגה עם סאונד הילינג בבוקר, 8:30 בבוקר, ובערב אני עושה בשקיעה, מדיטציה, להטעין את עצמנו, right? זה היום הכי ארוך של השנה, עם הכי הרבה אור, אז זה הזמן לספוג את האור הזה, ואחרי זה יהיה מוזיקה, הופעה, אז אתם כולם מוזמנים להגיע. זה כניסה חופשית, פשוט תגיעו, אני אשמח לפגוש אתכם פנים מול פנים. אז goodbye everybody. Bye to my Zoom friends. Yes, buddies. Maya, you're the only type of person that can bring a dog like Betty. It's true. No one else would have handled her. Betty! No, that's sad. Oi, Anna Paul. Their peace. תודה רבה, אהובה. תודה לכם.